אמר לי, רצה, אמר לי, אני יכול לראות אותך? אמרתי, אמר לי, לא, אי אפשר לראות אותי. סליחה, מה זה? אז כולם, תקלט את זה, כמה אנשים משוגעים, הם מאמינים למישהו שמדבר בשם אלוהים, ושהוא אומר, אני לא ראיתי את אלוהים. פה אתה אומר את הרמה הפיזית שראה, היא ראה בעיניים. הוא אמר שהוא לא ראה. אמר, לא ראה. אמר, אני ראה את כבודך. אמר, לא תוכל לראות כבודי. ראית את אחורי פנה לראו, לא יראה נאדם לך. אמר, אמר, אני מודה לך, אני, כאילו משה אמר, אני מודה, לא ראיתי את אלוהים. אז למה תאמין לו? הוא אמר שהוא לא ראה את אלוהים. לא, כי זה ספר מאוד חכם, לא יכול להיות שרק אלוהים כתב אותו. לא, לא, השטן כתב אותו. זה שהוא מאוד חכם, זה אומר, חייזרים כתבו אותו, אתה יודע מה? יש חלקים שאומרים שלא רק אלוהים כתב אותו, שיש שכתובים. לא, אנחנו מדברים, לא, אנחנו מדברים, לא, לא, לא. אתה חושב שהוא יתעסק ב... תחשוב שנניח, אני דוגמה מאמין שבכל זאת יש איזה משהו, לא משנה. אבל זה יותר קרוב למה שזה, שזה הכל, שזה לא, זה לא משנה. אבל הוא באמת יתעסק באיך... איך באמת חותכים לפעם? כן, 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 כי ככה גזרה חוכמתו התברך. זה מעל השכל, זה אלוהים רוצה ככה. אתה רוצה, אני אצג לך אותם עכשיו, אין בעיה. בסדר, אני לא חושב שזה משהו כזה. אה? אני לא חושב שזה משהו כזה. אתה לא חושב, תהיה אלוהים. שתהיה אלוהים, תבין למה חשוב לו שביום שבת אחר. אני חושב שהמנכ״ל יגיד לך איך להרכיב את זה. כן, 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 כי המנכ״ל הוא אדם, אז אתה מנסה להבין אותו בשכל. אלוהים זה לא בן אדם, אתה לא מבין אותו בשכל. תקשיב, הדבר הראשון, הוא אמר שהוא לא ראה את אלוהים, נכון? עכשיו, דבר שני, נניח שהוא היה אומר, ראיתי את אלוהים. נניח. ונניח שכולם היו אומרים, ראינו את אלוהים, והוא הוכיח לנו שהוא אלוהים. זה עדיין לא הוכחה שזה אלוהים. אתה ראית מישהו שחשבת שהוא אלוהים. אתה יכול להגיד באופן אובייקטיבי, הרי זה תמיד סובייקטיבי. כל שכן, בקל וחומר, שהדבר היחיד שהדת לא עושה, זה לא שואל מי ברא את אלוהים. זאת אומרת, זו שאלה פתוחה. אז מה, נכון? הדבר היחיד שהם לא חוקרים זה מי ברא את אלוהים. זו שאלה פתוחה, שאלה בלתי פתורה. מי ברא אותו, איך הוא נוצר, לא, מה לזמן, כן, לא. אז זהו. רגע, אז יכול להיות שבעצם יש... אז מה אני עשיתי? אז מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אני השתמשתי במנגנון שלהם נגדם. אמרתי, אוקיי, הוא לא ראה את אלוהים. הם, הדבר היחיד שהדתיים לא חוקרים, שאסור להם לחקור, זה מי ברא את אלוהים. הם יבואו חוכמולוגים ויגידו... אז זה הסימפטומים? כן, אסור, אתה לא יכול לשאול מה לפני הבריאה. עכשיו יבואו חוכמולוגים ויגידו שמותר, אי אפשר. לא באמת חקרו את הנושא. אוקיי, גם בקבלה וזה, אומרים מכאן ולמעלה, אין לך רשות לערער. מי שמסתכל בזה, טוב שלא בא לעולם. כל מיני כאלה, כן? כל מיני שטויות. עכשיו תבין, הם החוכמולוגים האלה, בית הלל ובית שמאי, שהיו חז"ל, חשבו, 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 שנה שלמה, הגיעו למסקנה טוב טוב לבן אדם שלא נברא. אבל תקלוט, אלוהים ברא את הבן אדם, והם אחרי שנה שכל החכמים, שהם כל הזמן מתווכחים, על דבר אחד הם הסכימו, שיותר טוב שבן אדם לא נברא. כאילו תקלוט, על הכל הם לא מסכימים. בית הלל אומרים לא, בית שמאי אומרים לא, אבל על דבר אחד הם הסכימו. ולקח להם גם שנה להבין את זה. מה שיותר טוב שבן אדם לא נברא, נוח לו שלא נברא. עכשיו זה נראה לך שהם נורמליים. אלוהים ברא אותך, ואתה אומר, אחרי שנה כולנו הסכמנו שנוח שלא נברא. מה זה אומר? שהם משוגעים. אם אלוהים ברא אותך, אז נוח שנברא. ואם אתה לא מבין למה נוח שנברא, אז אתה טיפש. זה הכל. בכל מקרה, הם לא חוקרים מה היה לפני. רגע, מה הם אמרו? סליחה. אמרו נוח לאדם שלא נברא משנברא. היה יותר טוב שלא היית נברא. עכשיו שנברא, אתה עושה מצוות. עכשיו, הטיעון שלי הוא פשוט. עכשיו, הם לא חוקרים מה היה לפני הבריאה. בעיקרון לא חוקרים. גם מי שחוקר, אני אראה לו שהוא לא באמת חוקר. הוא לא יודע מה יצר את היכולת של אלוהים, מה יצר את הרצון. הם לא באמת חוקרים את הנושא הזה. עכשיו, אז מה אני עושה? אז אני אומר לו, תקשיב, גם אם כולם ראו את אלוהים, כל שכן שלא ראו, תדע לך שהוא היה רק הסמנכ״ל. הוא היה רק המלאך המוות. כי יש מה לעבוד אחד. מה זה גורם לאדם הדתי לעשות? הדרך היחידה שלו להפריך את מה שאני אומר, היא לברר האם יש מה לאלוהים עוד אחד. אומרת, הדבר שהוא לא רוצה לבדוק אותו, מי ברא את אלוהים? אני מאלץ אותו לבדוק אותו. הוא אומר, אתה יודע, נכון שזה אלוהים, אבל יש מה לעבוד אחד. השטן הוא באמת הסמנכ״ל שלו? אולי הוא כוח נגדי? עכשיו, זה אותו לא, אבל אם הוא תחתיו, אז הוא כוח נגדי, מי ברא אותו, הוא מקביל אליו? אם כן, אז גם זה לא אלוהים. אלוהים זה הראשון בשרשרת, אז הוא לא יכול... הוא יכול להיות הלבוש שלו, הוא יכול להיות, נגיד, זה אלוהים, זה הלבוש. תקשיב, אם זה אלוהים, תתרכז. משה ראה את השטן, גם לפי הקבלה, נסביר לך למה, וראית את אחוריי ופני לא יראו. זה מה שנקרא זיווג פנים בפנים או אחור באחור. מה הכוונה? יש בקבלה מושג פנים בפנים ואחור באחור, כאילו גב לגב או פנים לפנים.
שמה זה אומר? משה ראה את האחוריים של אלוהים. מה הכוונה? הוא ראה את אחרי. הוא לא ראה את הלפני, הוא ראה את האחרי. מה זה אחרי? אחרי הכוונה שכל, לבוש, צמצום, נפרדות. זה הכוונה אחרי. הוא עצמו אמר שהוא לא ראה את הלפני. אז אם הוא עצמו אמר שהוא לא הבין את הלפני, אז הוא לא באמת ראה את כל התמונה כולה. יותר מזה, גם אם אלוהים נתן לך, בוא נעשה עכשיו עוד כיוון, נגיד שאלוהים נתן את התורה, נגיד שהוא נתן את התורה, אבל הוא רצה שלא תקיים אותה. נתן רק אלוהים, אבל הוא רצה שלא תקיים. זה אומר שהשטן נתן אותה. מה זאת אומרת השטן? לא. הוא נתן לך את זה כמעשה שטן. הוא נתן לך אותה כדי שלא תקיים אותה. לדוגמה, למה? אז הוא אומר שדי שלא לקיים. למה לא יתברא חזיר? נגיד שהתורה נכון. למה הוא ברא את החזיר? כדי שלא תוכל, נכון? אז הוא נתן לך את התורה כדי שלא תקיים אותה. כדי לבדוק אם אתה טיפש ותקיים, אז תקבל גיהנום, או שתהיה חכם ולא תקיים ותקבל גן עדן. זה בדיוק הפוך. הדתי שמגיע לעולם הבא, נכנס לגיהנום. למה? הוא כפר באלוהים. הוא אמר, הוא חשב שאלוהים רוצה ממנו משהו. בהפוכה בכלל. עכשיו, זאת אומרת שיכול להיות גם אפשרות שהוא נתן את התורה, אבל הוא רצה שלא תקיים אותה. עכשיו, איך אנחנו יכולים לדעת מה הוא באמת רצה? האם הוא נתן כדי שיקיים או כדי שלא יקיים? רק אפשרות אחת. אם תחקור מה היה לפני הבריאה, אבל למה הוא בכלל רצה? עד שאתה לא מצליח להסתכל על הרצון של אלוהים עצמו, מנקודת המבט של אלוהים עצמו, אתה לא באמת יודע אם הוא רוצה שתקיים או לא. איך חוקרים דברים כאלה? איך חוקרים? על ידי ששואלים שאלות. עכשיו, שנייה. עכשיו אני אסביר לך למה, עכשיו, אחרי כל מה שהסברת, עכשיו אני אסביר עוד דבר למה השטן נתן את התורה, נקודה. אני הוכיח שהשטן נתן את התורה, נושא פשוט. קודם כל ככה, מי באמת נתן את התורה? אלוהים. אבל זה לא האלוהים של היהודים. מי נתן את התורה? אלוהים שכתב את העיתון של הבוקר, אלוהים שגורם לי לדבר. יש כוח אחד שעושה את הכל, שהוא במסגרת הזה שעושה את הכל, הוא גם נתן את התורה. זהו. אבל זה אלוהים שעושה את הכל, זה לא אלוהים שנתן את התורה ולא כתב את העיתון. זאת אומרת, העיתון לא פחות קדוש מהתורה, אין הבדל, זה אותו אחד. הוא לא התגלה במתן תורה. הוא עכשיו מתגלה, הנה, חדר, הוא מתגלה לנו דרך החדר, הוא מתגלה בכל דבר, כן? הכל הרעיון שמתן תורה איזה נס. מה נס? זה שיש קיר, זה לא נס, מה? כל דבר זה נס. כל דבר זה התגלות של יש מעין. זה שיש לך, זה שמכלום נהיה לך... נס, אדם זה נס, מה? זה דבר הכי מדהים ש... לא, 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 נכון. לא, אמרת הכי מדהים, אמרת שהכי פחות מדהים. הכל מדהים, הכל מדהים. לא, אני אסביר לך. עצם זה שקיים מקום וזמן שעשוי משום דבר, זה הנס. אתה לא צריך עכשיו, זה לא משנה כמה יש בפנים. נכון. אם יש מקום שיש בתוכו להוות אש בהר או גשם, זה מה זה משנה. אותו דבר, אין הבדל. עכשיו, למה אני אומר שהשטן נתן את התורה? בעצם כל זה נס. אה? אין נס. מה זה נס? מה זה נס? לא יודע, הכל תמונה מאותו כוח, תמיד. מה זה בעצם נס? מה זה נס? נס פירושו שאתה לא מבין למה זה קורה, אתה אומר זה נס. כן. זהו, שאתה לא מבין. אבל אם אתה מבין שתמיד יש כוח אחד שמה שהוא רוצה קורה, זהו, איפה נס ואיפה לפני, אין פה נס. עכשיו, למה אני אומר שהשטן נתן את התורה בכל זאת? אז קודם כל אמרתי, אלוהים נתן את התורה. אבל זה אותו אלוהים שגורם לתמונה, להיות על הקיר. עכשיו יש תמונה על הקיר, לא כי תלו אותה, כי עכשיו אלוהים רוצה שתהיה על הקיר. זה אלוהים אחר בכלל, זה לא אלוהים, זה אלוהים שבשבת הוא עובד, שהוא לא ברא את העולם בשישה ימים, זה משהו אחר בכלל. עכשיו, אז למה בכל זאת אומר שהשטן נתן את התורה? כי מי שלא מבין שאלוהים עושה את הכל, והוא חושב שאת זה עשה אלוהים ואת זה לא עשה אלוהים, אז זה נקרא תפיסת השטן. כל הנפרדות, לא רק מי נתן את התורה זה השטן. עכשיו אני אלך איתך הפוך. מה אמרתי קודם, אלוהים עשה את הכל? עכשיו נעשה הפוך. מי עושה את הכל? השטן. אפילו השכל שלך זה מהשטן. אפילו זה שיש מקום וזמן זה מהשטן. כל הפרדה היא מהשטן. זאת אומרת, גם בזה אי אפשר לטעות, תבין? כי השטן נתן את התורה. רגע, מה כל... השטן פירושו השקר. הנפרדות, ההפרדה בין היש להם. מבחינתי, אלוהים האמיתי זה ההבנה שאין הבדל בין יש להם. כל השאר, מי ברא את העולם? גם השטן. אתה יכול לשאול מי ברא את השטן. מי ברא את העולם? גם השטן. למה? כי רק השטן יכול לברוא את העולם. כי רק אצל השטן יש הפרדה בינו לבין העולם. מצידו של אלוהים, אם הוא באמת אלוהים, הוא לא יכול להגיד אני ברא לי את העולם, כי אין אצלו זמן. כי הוא לא יכול להגיד זה העולם. מי זה העולם? זה הוא. מה זה העולם? בכל מקרה, אז הנושא הזה של השטן נתן את התורה, זה יש בזה שכל, זה לא סתם משחק, כן? גם עכשיו אני אסביר לכם עוד דבר. אז אמרנו חג חנוכה, אז אני אמרתי שהחג חנוכה,
השריפה שהייתה ביערות הכרמל זה עונש על זה שהדתיים נלחמו ביוונים, המכבים, והסיבה שגם החילונים סובלים זה בגלל שהם תומכים בחרדים בדרך עקיפה. לדוגמה, מי השם במרכאות, זה לא ברמה באמת השם, אבל מי כאילו השם במחדל? מי שבמפלגות הדתיות. אבל מי אחראי לכך, ונניח שהוא באמת השם, אז מי אחראי, מי השם שהוא השם? החילונים שבחרו בו. כן, מי השם, נגיד ששר הפנים השם, דוגמה, נגיד ששר הפנים באמת השם, והוא גזען, והוא אכפת לו רק מהישיבות, ובגלל זה היה השריפה. נגיד שהשריפה הייתה כי אכפת לו מהישיבות ולא אכפת לו מהמכבי, בסדר? אז מי באמת השם בזה, אם זה נכון, מי באמת השם בזה? החילונים שבבחירות עשו, הצביעו בצורה כזאת, שתעשה את המערכת הפוליטית בצורה כזאת, שיהיה מישהו שלא אכפת לו. נכון. זאת אומרת, שמי באמת השם בשריפה? החילונים, איך שלא עושה את זה בסוף החילונים השנים. עכשיו אני רוצה להסביר את זה מכיוון נוסף. הנושא הוא פשוט. כשאנשים מתלוננים על זה שיש שריפה, זה בגלל שאין להם שכל. כי הם לא מבינים מה התכלית של השריפה, למה הייתה שריפה, מה טוב בשריפה, אז הם מתלוננים. הבעיה בשריפה היא לא השריפה. הבעיה בשריפה היא שאנשים לא רוצים את השריפה. נגיד רבי נחמן לדוגמה, שנשרף לו הבית, הוא רקד. ונשרף לו בית עם כולם, והוא רקד, זה שמח. כי היה שריפה בעיר ברסלב, בעיר ברסלב היה שריפה. בעיר ברסלב היה שריפה. רבי נחמן התחיל לרקוד ולשמח, וזהו, ישב על ההר, ראה את הבית נשרף, את כל העיר נשרפת ושמח. תראה, הוא רואה את הכרמל, שמח. והוא אמר, ברור שאני שמח, מה שאת אומרת? כי הוא חווה שזה התגלות של רצונו. לא היה אצלו הבדל בינו לבין אלוהים. אלוהים רוצה את זה, ברור שאני שמח, מה זאת אומרת? איפה השאלה בכלל? זה קורה, אני שמח. כי זה אני רוצה את זה, זה התגלות רצוני בכלל. אבל זה... והוא אמר שאפילו שהילדים שלו מתים, הוא אומר, אם לא היה צריך להתאבל, לא הייתי מתאבל. זה בעיה אנושית, זה נשמע קצת כמו תירוף. ונכון, והיה כתוב. ומה היה כתוב שם בפסקה? זה מעל הדעת. לא עוד פעם אתה מעל הדעת, זה הדעת האמיתית. זה מעל הדעת של המשוגעים. גם אם הוא נשרף. גם אם הוא נשרף. בסדר, אבל הוא מסביר לעצמו את זה ברמה... הוא לא מסביר, הוא מבין. כאילו אני מנסה לנחם את עצמי ואני שמח. זה בדיוק מה שאמר לי, זה בדיוק לכן תיקנת אותך, הוא לא אומר, הוא מבין. מה הוא מבין? כאשר אתה תבין. שאשתו והילדים נשרפים והוא רוקד? כאשר אתה תבין. אתה יודע מה כתוב שם בציטוט? בציטוט כתוב שם שכל מה שקורה זה לא אכפת לו כלום, כאילו הוא לא היה בזה העולם כלל. הוא כאילו לא נמצא פה בכלל. זה לא קורה, זה לא עניין, זה כמו סרט מצויר. ומי ידע מה עבר לו בפנים בראש? אני לא אומר, אולי יכול להיות שהוא היה נוכל מאוד גדול. אולי הוא נוכל. אבל לא מדברים עליו, מדברים על הרעיון. הוא לא מעניין, אולי גם אני נוכל. יכול להיות, אבל זה לא משנה, השאלה מה הרעיון. לא, לא, אני רק אומר. לא, לא, יכול להיות שגם אני נוכל. השאלה מה הרעיון של לדבר. פה על פי הלוגיקה. מה? על פי הלוגיקה של האנשים, רוב בני אדם, רוב בני אדם. כן. יודעים שילדים זה דבר המשכיות, ולא יודע, אוהבים את הילדים שלהם. והאישה גם. ואז עכשיו בן אדם שרוקד בסדר. אז בעצם, פה אתה בעצם אומר, רגע, אולי כאילו כל הפילוסופיה שלא הולכת ונופלת אם בן אדם רוקד בסדר. רגע, אבל אם נשרף לך ואתה עצוב, מה זה ייתן לך? לא, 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 זה נקרא לנחם את עצמך. לא, לא, אני שואל שנייה. לא, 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 אני רוצה לראות אותך שמח. לא, לא עצוב, שמח. לא, רגע, אני שואל. לא, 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 אל תיכנס לזה, כי אז אתה לא נצמד לאמת, אתה נצמד לתועלת. זאת אומרת, איזה תועלת זה נותן לי? יכול להיות שהוא השלים עם המציאות כי זה לא היה תלוי בו. לא, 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 לא השלים. שמח. שמח, השאלה היא באמת שמח. אני רוצה אתם? שמח? שמח, ואני אסביר לך גם למה שמח. שלום, שלום. אתה תשב בלי לשאול שאלות, נקודה. המשכנו קדימה. אנחנו עכשיו מדברים על הנושא של השריפה, אוקיי? אנחנו מדברים על הרבה נושאים. אחד מהנושאים שאנחנו מדברים עכשיו זה הנושא של השריפה ביערות הכרמל. ודיברנו בעצם על איך רבי נחמן חווה את השריפה. אז בוא נגיד לך משהו. רבי נחמן אמר שאפילו מישהו שיש לו בעיות בריאות או כאבים בגוף, זה רק בגלל שאין לו שכל. אני אסביר לך למה. כי אם אתה מתחיל להפעיל את השכל שלך,
אם אתה מתחיל להפעיל את השכל שלך, אתה מגיע להבנה שהכל אחד. מה זאת אומרת הכל אחד? אתה אומר, מה, שהוא משוגע. עכשיו תראה, רבי נחמן בעיקרון, שאני מוכן לייצג את התפיסה הזאת. אולי הוא דווקא אותו. אולי הוא דווקא את חברת הביטוח, אולי זה הוא היה שמח. לא, לא חברת ביטוח, הוא בכלל עבר דירה.